אלו שחיים מתחלקים לשניים. אלו שיהודים ואלו שלא. אלו שיהודים מתחלקים לשניים. אלה שחיים בארץ ישראל ואלו שלא. אלו שחיים בארץ ישראל מתחלקים לשניים. אלו שנמצאים בחרשה ואלו שלא. אלו שנמצאים בחרשה מתחלקים לשניים. אלו שנמצאים בהכתרה ואלו שלא. אלו שנמצאים בהכתרה מתחלקים לשניים. אלו שמקשיבים לנו ואלו שלא. אלו שמקשיבים לנו, תודה רבה לכם. יש לנו פה את היד לכבוש, בסדר? אנחנו זוג, איתה איתי, תומר, אתה עם רוני, בסדר? הולכים במרווחים, הליכה מבצעית, סגור, תשמעו עליה, שימו לב לממד הגובה, אחד ימין, אחד שמאל, יצאנו לדרך. אש! ממד הגובה! שימו לב, יש פה חשש לבית מלוכלך. עצור, עצור! יאללה. המשך. שימו לב לממד הגובה. קחו נשק לימין, לשמאל. איתי תשאר איתי. עכשיו זה הכשרה. להיות מרוכזים. נשק לימין. נשק לימין. עצור. איתי, אתה מגיע איתי. אתה רואה שאתה מדרגות, אנחנו לוקחים שמאלה. לא, אנחנו לוקחים מדרגות ימינה. יששכר תומר ורוני, אתם לוקחים ימינה אחרינו, אתם בהתחלה. עצור, עצור. 3, אתה מגיע איתי. 2 ו-4 אתם הולכים לשם בזוג, בסדר? אנחנו הולכים לשם. 2 על הפתח השמאלי שלמטה, 2 למעלה, יש, יצאנו. חבר'ה, גם בכוננות, בית מנוכלך. חבר'ה, נסתער, יש לנו בית מנוכלך. אתה איתי, רוני ותומר ביחד. מנוכלך! תן בעבור לפה! תן בעבור לפה! אחד תיזהר! אחד תיזהר! יש לך תקלות! תקלות! מנוכלכים! תן לכל של הפה! תן את הבית! תן את הבית! תיסע! תיסע! מנוכלכים! מנוכלכים! אחד לא איתי! תפל להם משם אחד! תפל להם משם! תפל להם משם! הפגל יש לנו תקלות! הפגל יש לנו תקלות! בית מנוכלך! הרבה מחבלים! כל הפרחים! הפגל! אני חייב סיוע למוק! חייב סיוע למוק! יש לך לכל פינוי! אני עושה לפינוי! אחד חפה עליך! עושה לפינוי! עושה לפינוי! לפינוי! לא פתוח! מפקד! כל שומע עבור. עשינו בבית המלוכלכים, יש לנו 2 פרחים. פרח אחד בפנים, פרח אחד בחוץ. כל יש לנו פרחים בפתוח, מחכים לך כוחות מיוחדים, כוחות מיוחדים עכשיו. מה כוחות מיוחדים? אף אחד לא נכנס לבית. אף אחד לא נכנס לבית. תיקי בוא לפה! אף אחד לא נכנס, אתה אומר לפרוטוקול! תיקי בוא לפה!
בוא ישראל, מוכנים להסביר לי איך הגענו למצב הזה? איך זה שכיתה שלמה יוצאת לצפון ליומיים ואנחנו לא שמנו לב לזה? מוכנים להסביר לי איך דבר כזה קורה? זה נראה כאילו אין פה צוות, אין פה תפקוד. לא מהרמים, לא מהתלמידים. מה קורה? כאילו מה? כאילו זה לא... באמת, מילא אני לא נמצא פה. אתם נמצאים פה, אין לכם עיניים? אתם לא רואים? אתם לא נמצאים בישיבה, אתם לא רואים מה קורה פה? פה לא... מישהו מוכן להסביר לי מה קורה כאן? תשמע אורי, יש כאן כמה תלמידים שמסיתים את כל הכיתה להשתולל. הם לא נמצאים בכיתה, לא נמצאים בשיעורים, לא נמצאים... כשאני לימדתי בעמונה... כשאני לימדתי בעמונה, כזה דבר לא היה קורה. מי שהיה בורח, היה נענש. תשמע סיפור. כשאני לימדתי בעמונה, היה תלמיד אחד, יצאנו לטיול. היה תלמיד אחד שהוא חשב שלא מתאים לו לטייל עם מדריכים ומורים. אז הוא רצה לטייל לבד. חיפשנו אותו יומיים אחרי זה. אחרי יומיים המשטרה מצאה אותו, את הגופה שלו. עד היום אמא שלו בתביעות משפטיות על תלמוד תורה. צוות פה פשוט לא מודע לך לחומרת המעשה של הבריחה. תשמע, יש לי איזה שיר, קוראים לזה בן צורר ומורה. אני יודע פרחי. לא, נראה לי אתם סתם מגזימים. הישיבה ממשיכה כרגיל, ההפך הוא ממשיך גם שאין צוות. וגם כמה אנשים ברחו, מה כבר קרה? העיקר מספיק 2 אנשים בבית מדרש שכבר מחזיק את התורה הקדושה. מישהו מוכן להסביר לי מה לך? מה כל הבלגן? אני יודע שהישיבה מתנהלת כרגיל. אתה רואה מה קורה כאן? אתה רואה מה זה? תראה, אנחנו מדברים. הרב עשה בכלל... תשמע אחי, אתה לא באירוע, אחי. זה לא פה. אתה לא רואה שאין פה ישיבה, אתה לא רואה, אין פה אנשים. לא לומדים, אין בית מדרש. מה? זה לא... באמת. אתה לא בלוז, אתה לא איתנו בכלל שבוע שעבר, 5 בצהריים, השישית כאילו, חצי שישית נעלמת, שוכחת 5 בצהריים אישורים רק דרכי. פתאום הם שוכחים את זה, פתאום הכל בסדר, אפשר להשתחרר. לא, כבוד הרב, לא ידעתי שאני צריך לבקש ממך. צדיקים! זה בכלל הכל הכיתה, זה תלמיד אחד שעושה לי כל הזמן בלגן ומסית את כל הכיתה. ניסיתי לדבר איתו. רק שהוא לא מקשיב לי, הוא מתעלם ממני ולא מבין את חומרת המעשה. אני מציע שנגיד, נאסוף את כל הכיתה, נגיד להם שיסתנכרו עליו, וככה נוכל להיכנס על הצמיתות. ובאמת הכל באהבה גדולה גם. אני מסכים הרב ברק. התלמיד... שומע? הייתי עכשיו בתוך שיח 4 שעות. תגידי שהחמסוסים יגיעו. חכה שם 4 שעות, מגיעים 5 חמסוסים מתחילים להשרים. אני ככה מזנק מהשיח. מסתפק, הופה. כולכם, ראו לעשות דברים
לשמוע רדו. דבר ראשון, את כל הנאי שאתה שומע, אתה אמור להעביר אליי. אתם צריכים להבין, יש פה שתי מנהלים בישיבה הזאת. זה אני ובוכניק. אין פה עוד מנהלים בישיבה הזאת. דבר שני, לשמוע חמשושים מדברים, לעשות להם כל מיני טריקים, לעמוד מאחורי הפנימייה ולהסתכל בטלפון, כאילו אתה מסתכל בטלפון וכל מיני כאלה, אתה יודע לעשות יפה מאוד. אבל כשאני אומר להגיע לישיבת צוות באחד, אתה מגיע באחד וחצי כאילו לא שמעת כלום. אני מסכים הרב ברק. התלמיד לא ישן בלילה בפנימייה, מעשן לי בתוך הפנימיות, עושה בלאגן, כל הלילה צריך לישון ב2 בלילה, הם לא מאוחר יותר. יאיר, אבל שיט. טוב. הרגע אפשר יותר רגוע. הרב ברק ויעיל. תשמעו, אמרתם פה דברים... אמרתם פה דברים באמת מעבר, כאילו לא סטנדרט, באמת להעיף את הבחור, להעיף תלמיד לצמיתות, לא, זה לא אמס, לא אמס, זה לא דרך של מחנך, זה לא... אני חושב... טוב, על קולפונים אני אקרא לי איתי, אחרי מינכן אנחנו נדבר. אולי בכל זאת זה כן יועיל הרב ברק, בכל זאת אני אנסה לדבר איתו עוד פעם. בסדר? שמעתי שאתה אחראי על כל הטירוף שהיה פה שבוע שעבר. אתה וכל החבורה של השדים שלך, חבורה של פרזיטים, חוליגנים, יושבים בפנימייה, יושבים בעורבה, כל מה שאתם עושים בישיבה זה רק לשבת ולשבק. שובבים, שבק. אתה מסית את כל החבורה שלך, כל העושי דברך, הכפופים אליך, וכל השבטים שלך, מסית אותם. אתה משרה פה אווירה של נזק וטרור. זה לא... אתה מבין שאני בבעיה? אתה מבין, אני מבין את הבעיה? אני לא יכול לשאול אותך פה בישיבה. אתה מייצר לי פה אנרגיה שלילית. שמע הרב, כפרה עליך באמא שלך שאני לא מבין מה אתה רוצה מהחיים שלי. חצומת! אתה לא מבין? תגיד לי, אתה לא מבין? מה יש פה לא להבין? שבוע שעבר לקחת את כל הכיתה שלך יומיים לצפון. תגיד לי, זה נראה לך נורמלי? זה פסיכי. אתה לא מבין את הבעיה? זה כאילו לא... זה לא הגיוני. זה לא נורמטיבי. שמע הרב, באמת שאני לא מבין מה הבעיה. לא יודע, ראיתי שישיבה לא רוצה ולא מצליחה לגבש את הכיתה. אמרתי, ניקח אותם לטיול גיבוש, מה הבעיה? תקשיב טוב, נשמה שלי. אני אוהב אותך אהבת נפש. אתה צריך להבין שאתה חייב לעשות שינוי 180 מעלות. אתה חייב לעשות שינוי דרסטי מקצה לקצה. שינוי... אתה חייב כאילו, אתה מבין? זה שאתה לא
לא מבין מה הבעיה במה שאתה עושה. זה אומר שאתה כולך לא שם על אף אחד. אתה לא שם על אף אחד, אף אחד לא מעניין אותך חוץ מהפופיק שלך, ואתה חושב שאתה תוכל... אתה מבין את הבעיה? חייב לעשות שינוי מיידי. אם אתה לא תעשה שינוי, שינוי... לא יודע, זה מקום אחר. לא יודע. אז צריך לעשות איזה... אתה מבין? כן. מה זה מציל בישיבה? אבא, תשאל את האדם הראשון, איקה, זה לא שומע את הצייפים. רק שאלת אותו איפה הוא נמצא בעולם הזה, עברת אותו בכלל. ומאז כל אדם נשאל כל הזמן, איקה, איפה אתה נמצא, מה אתה עושה, לאן אתה הולך. אבל אבא, גם אני עכשיו עומד ממך ונשאל איקה. מה אני אמור לענות על זה? איפה אני נמצא, מה אני עושה, לאן אני הולך. וואלה אבא, כל מה שעשיתי עד עכשיו, הכל היה לה, שום דבר לא. כל הזמן אני חושב רק על עצמי. בכיתה ד' די, סכר. Чего это за зла?
בכיתה א'. איזה סוגר מגיע שלנו? זריז, אני סוגר. בוא נשאר, מגיע. יעני, היית מופרע. לקחת המדרגה, תעל הבריאים. עד יאללה לדלתות הרחוקות? כן. יאללה, זריז. בכיתה ט'. אני חבר'ה היום ב9, כולם ביציאה מהישיבה יוצאים בטרמפים לצומת שילת ושם מסע לצפון. תהיו מאורגנים, דאגו לציוד יומיים, מי שלא מגיע, על הלא כלפים. וואלה אבא, לא רק אתה צועק כעת, גם אני צועק כעת. תראה לנו איפה אתה אבא. למה אנחנו לא רואים אותך? למה אני לא יודע איפה אתה? אבא, אני רוצה לאהוב אותך. אני רוצה לדעת שאתה אוהב אותי. אבל אני רוצה להרגיש אותך שאני קרוב אליך, תאהב אותי באמת, אני יודע שבאמת שלי, אחי, בנשמה שלי, אני טוב, אני קדוש, אני קרוב. אבא, בבקשה, תעזור לי לדעת, תעזור לחברים שלי. לראות אותם בצורה טובה, לאהוב אותם, לכבד אותם. גם שקשה לי לדעת לבקש עזרה. תודה רבה לך אבא שאני יכול לדבר עם כל כך שנוח לי, מתי שאני רוצה, אתה תמיד שומע. תודה רבה לך אבא שאני יהודי, תזכה אותי שבעזרתך אני אצליח לקיים את כל מה שביקשתי ממך עכשיו. אחי, מה קורה? מה אומר? מה השם? אני מנחם. ואיפה אתה גר? אני גר פה באזור, בסביבה. וואלה, יפה, סידור לך מיטה, יש לך הכל כמו שצריך? האמת, לא כזה, בסדר. לא? אתה רוצה לסדר לך? יש מיטה בחדר 18, אני יכול לסדר לך. פנוי שם. וואלה, תודה אחי. בשמחה, אחי. אני כמוך.
בוקר טוב, בוקר טוב. דביר, אתה רוצה לקום? בואו עוד 5 דקות תפילה. יחיאל, אתה רוצה לקום? יחיאל, תקום, יאללה. דבירון, 6:55, עוד רגע תפילה. דבירון, אתה מאחר. תקומו, תקומו. וואלה, קח אחי, תהיה לך באהבה, בתיארון. סתם ככה. הלו סבתא, מה קורה? לא, סבתא, באמת לא צריך עזרה, הכל טוב, רק התקשרתי לשאול מה שלומך. כן. לא, אבא ואמא לא התקשרו אליי, באמת, סבתא, רק באמת, רציתי לדעת מה שלומך, מה, איך את מרגישה וזה. וואלה, איפה את שבת? ברוך השם, תהנו, יאללה. ביי. לנו שיענה לי בחייה. תקשיב איתי, ידעתי, אתה היחיד שבשעות האלה, תקשיב. אתה לא מבין איזה סיפור, שמע, נסעתי למירון, שמע, אני עכשיו בחזור אח שלי, תקשיב, נתקעתי פה בקצרין, אני פה שעתיים, אין לי מושג מה אני עושה, אני עוזר פה, אף אחד לא עוצר לי פה, אין פה חבים בכביש. מה הסיכוי אתה בא לעשות לי? אתה עושה כזה ג'סטה לאח יקר? וואי, המלך, תודה רבה, אתה מציל לי את הלום, יאללה, אני מחכה לך פה, ביי, המלך. איזה מלך. We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. והשם על דבר ועליהם על דבר. מה זה אומר? השם זה בחינת ה... איתי. יהודה, מה אומר אחי? זה שנה לא דיברנו, מה איתך? אני חייב לדבר איתך, ידעתי שתהיה פה למרות שסדר. אתה רוצה להכין לך רגע קפה? לא, זה לא ירוע, תקשיב. מה הסתבכתי, אני ממש עמוק בבוץ, אני לא יודע מה לעשות. מה קרה? לא, תשמע אחי, שבוע שעבר שיחקתי עם פוקר, שתינו וזה, הימרתי על סכום גבוה. לא מבין, הפסדתי הכל. קיצר, מסתבר הבעלים של האירוע שם, עבריין חזק מהצפון. קיצר, עבריין טורבו, אני לא יודע מה לעשות. קיצר, מה מסתבר? אז אני ניסיתי לברוח משם, ואז אחרי זה, איכשהו הצלחתי לברוח, למחרת בבוקר אני קם, קולט הרכב שלי שרוף, מבינה לכם? קיצר, אחרי זה אני חוזר מהעבודה, קולט קליע של רובה בתוך מעטפה בכניסה לבית. קיצר, אחי, הסתבכתי, אני חייב 200,000 שקל עד שבוע הבא. לא יודע מה לעשות. הסתבכת רציני, תשמע, לא יודע, אני צריך לחשוב על זה, אני משתדל להחזיק עד שבוע שמחה. וואלה, תודה רבה אחי. מה אומר אחי? זוכר אותי? זה איתי מהתיכונית. כן. אתה זוכר את יהודה? שומע, הוא הסתובב ברחובות של החיים וזה, הוא חייב עכשיו איזה 200,000 שקל לאיזה מישהו. יש מצב אתה מעביר קצת, תורם קצת, לעזור לו? לא? בסדר, סבבה. יאללה, ביי אחי. הלו, מה אומר אחי? זה איתי מהשכונה. אתה זוכר אותי? שומע, יש לי איזה חבר אחי שהסתובב ברחובות של החיים וזה, אין לו כסף, הוא חייב שיעזרו לו. יש מצב אתה נותן קצת? לא? בסדר. יאללה, ביי. משה, מה אומר אחי? מה איתך?
כן, אני ברוך השם מצוין. תגיד, אתה זוכר את יהודה מהתיכונית? כן, יהודה. קיצר, שומע, מסתובב ברחובות עכשיו של החיים וזהו, חייב לעבריינים, רודפים אחר, רוצים שיביא להם 200,000 שקל, יש לצאת את התורים? הכל? זה אמיתי, אחי? וואלה, איזה גבר אתה. תודה, תודה, אני אשלח לך בהודעה את המספר חשבון. יאללה, ביי, אחי. ביי. הלו, יהודה, מה קורה? מה המספר חשבון שלך? הכל טוב, אחי, עזוב, נביא לך את הכסף. עזוב אותך, אחי, הכל טוב, באהבה, באמת באהבה. יאללה, ביי. יש לנו פה את היד לכבוש, בסדר? אנחנו זוג, אתה איתי, תומר, אתה עם רוני, בסדר? הולכים במרווחים, הליכה מבצעית, סגור, תשמעו עליה, שימו לב לממד הגובה, אחד ימין, אחד שמאל, יצאנו לדרך, אש! ממד הגובה! שימו לב, יש פה חשש לבית מלוכלך. עצור, עצור. המשך. שימו לב לממד הגובה. קחו נשק לימין. שמאל. איתי תשאר איתי. תודה הכשרה. להיות מרוכזים. נשק לימין. נשק לימין! עצור! איתי, אתה מגיע איתי, אתה רואה שאתה מדרגות, אנחנו לוקחים שמאלה. לא, אנחנו לוקחים מדרגות ימינה. יששכר ותומר ורוני, אתם לוקחים ימינה אחרינו, אתם מתחילה. עצור! 3, אתה מגיע איתי, 2 ו-4 אתם הולכים לשם בזוג, בסדר? אנחנו הולכים לשם. 2 על הפתח השמאלי שלמטה, 2 למעלה, יש, יצאנו. חבר'ה, גם תכוננות, בית מנוכלך. חבר'ה, נסתער, יש לנו בית מנוכלך. יש אחרון. אתה איתי, רוני ותומר ביחד. מנוכלך! אחד תיזהר! יש לך תכנות! התכנות! מנוכלכים! שתיים עולה כל שנה פה, כל שנה! נתן את הבית, תיסע! מנוכלכים! אחד לא איתי! תפל להם משם אחד! תפל להם משם! תפל להם תכנות! בית מנוכלך, הרבה מחבלים! כמה פרחים, מבקש! אני חייב סיוע למוק! יש בעיה, אני עושה פינוי! אני עושה לפינוי! אחד חפה עליך, עושה לפינוי! לפינוי, פצוע, מפקד! כל שומע עבור. עשינו בבית המנוכלכים, יש לנו 2 פרחים. פרח אחד בפנים, פרח אחד בחוץ. כל, יש לנו חשד לחתוך, חושבים לך כוחות מיוחדים. יש לנו פרחים, אף אחד לא נכנס לבית. מה זה לא נכנס? איזה עכשיו נכנס? אתה תשב על זה, איתו, אתה תשב על זה! כוחות מיוחד! תשב על זה! ככה שראש שימו את עצמם חברים, אבל באמת מספר אחד את השני סירת מה. ובלי להזכיר שמות, נראה את זה היום. יש לאנשים שסתולים עלינו שגם. למה מתמרים ברמת הרפורים מהיציאה? יאללה כולם לבחוץ! עבור!
מה קורה פה? אז הפייס כבד עלק זה הייתי אני, כן, זה אני ממש פק. לא לצעוק, יש רפורט! איזה רובליק! שרון גרוע בתור, לא יודע למה. הכל מצולם. מישהו רוצה לקום להגיד כמה דברים על ידי? אני אגיד. איך מחברים את המוזיקה? לא, אין תגמר. מי שלא קגן שלא יסתיים. היה לי העונג לפקד עליו. מאז שהוא צעיר, הוא תמיד היה נחוש מאוד. גם אם הדעות שלי התנגשו עם האידיאולוגיה שלו, זה לא עניין. אז עם האידיאולוגיה שלו, גם אם זה אומר להיכנס... זה לא כבוד עלי. שקט! הפעם האחרונה שבה נתתי לו פקודה, הוא הפר אותה. הוא התפוצץ עם רימון. הוא באמת היה בן אדם מאוד מיוחד, בן אדם מאוד שמח. תמיד ידע איך לתת, תמיד כיבד. ותמיד עזר לכל מי שרק היה צריך. זה מאוד מאוד קשה לי. זה לא החייל הראשון שאני חושב, אבל בלי ספק, הוא היה הראשון שבאמת היה לי קשה, באמת קשה לי לראות אותו כמו שפר מולי. זה עושה צמרמורות.
בסדר, אחי, הכל בסדר.